אני רוצה שנשחק משחק תפקידים. בכיף, איזה בא לך? אוקיי, אז ככה. את אמורה להיות מאמינה מאוד מאוד אדוקה ומאוד מאוד חכמה ומאוד לוחמנית ביהדות. את חושבת שאלוהים של היהדות קיים, שהתורה נכונה ושהגמרא נכונה ושזה הכל אלוהי, ואני אתאיסט עקשן, אני אצטרך להתמודד. אז בואי תתני טענה, נראה איך אנחנו מתקדמים. אוקיי, אז כמאמינה אני אגיד, התורה היא עדות לאומית. מיליונים שמעו בהר סיני, זה לא סיפור של אדם אחד, אלא של עם שלם שעבר מסורת מדור לדור. נראה לי קשה להגיד שעם שלם המציא והאמין בזה בלי בסיס אמיתי. אנחנו לא יודעים שעם שלם שמע או ידע על זה, אנחנו רק יודעים שזה כתוב. מה שכתוב לא מוכיח שזה נכון, קרה במציאות. נכון, אבל זה לא סתם כתוב. יש פה מסורת חיה, חגי ישראל, שבת, מנהגים שממשיכים כבר אלפי שנים. אם לא היה שם מעמד יוצא דופן שממש זעזע אומה, איך זה שהעם הזה לא יתפוגג שנים אחורה? אוקיי, אז לגבי מסורת, הרי גם לתרבויות אחרות יש מסורת, אז מה, לכל תרבות שהאמינה במשהו והיה לה ספר קדוש, אז אנחנו נקבל אפילו שיש לה אמונות שסותרות לגמרי את האמונות של היהדות? אבל ההבדל הוא ששם יש לך חזון של אדם בודד או קבוצה קטנה, ואצלנו מדובר על עם שלם. תחשוב על זה. אצלנו מדובר על סיפור עם הרבה יחסי ציבור, אבל אפילו עד אחד לא היה. איך את יודעת בכלל שהיה שם עדים? אבל זה לא רק סיפור יחסי ציבור, יש לך רצף של קיום מצוות, שמירת שבת, תפילין, פסח, זכר ליציאת מצרים. האם קיום מצוות מעיד על נכונות הטקסט או המקור או הסיבה של בגללן יש את המצוות? תחשוב שאבות מעבירים לבנים במשך אלפי שנים, זה לא רק סיפור, זה הופך לטקסט שממש חי בתוך העם ומועבר הלאה. בדיוק כמו בתרבויות שקדמו ליהדות. גם הם חשבו שיש להם טקסט מיוחד ושאלוהים שלהם היחיד הנכון, וכל האחרים סתם מאמינים בשטויות, אבל אין שום סיבה להעדיף אל אחד על אל אחר. על סמך מה? אז אני שואלת אותך, למה שדווקא עם ישראל לאורך אלפי שנים יעביר וישנה את חייו אם אין שם גרעין אמיתי? מה גרם להם לדבוק בזה גם במחיר של רדיפות, גלות ומוות? זה לא נשמע כמו סתם סיפור עם. זה דורש הסבר הרבה יותר עמוק. יש הסבר. ההסבר הוא שאנשים נצמדים לאמונות תפלות, ואנשים מאמינים לשטויות כל הזמן, וזה קורה בכל התרבויות, לא רק ביהדות, והיהדות לא יוצאת דופן. היו אנשים שהאמינו בשטויות, וזה התגלגל, כמו בתרבויות אחרות. אבל בנצרות למשל, ישו אחד, או באסלאם, מוחמד אחד. אצלנו זה סיפור שמתחיל מעם, לא מאדם אחד. איך אתה מסביר שאנשים ימשיכו להגיד, אנחנו היינו שם, אם זה לא משהו שחוו באמת? פשוט הפעילו עליהם מניפולציות וגם אלימות. מי שלא קיבל את זה שהאבותיו הקדמונים, ככה סבא של הסבא, היה במעמד הר סיני, אז פשוט פגעו בו פיזית. זאת אומרת שהיהדות הוכנסה באלימות, יש ראיות לכך מתוך התורה שאלוהים פועל באלימות כלפי מי שהולך אחרת ממה שהוא רוצה. אבל אם זה היה רק כוח, זה לא היה מחזיק אלפי שנים עם דבקות כזו. אנשים לא מוסרים נפש על משהו שהם יודעים שהוא שקר. באמת? את לא שמעת על המחבלים המוסלמים שהורגים אנשים ככה חופשי? את לא שמעת על המוסלמים שהורגים מוסלמים אחרים אפילו, בגלל שהם מאמינים בצורה שונה בדת? אנשים מוסרים את הנפש והורגים את עצמם והורגים אחרים בגלל אמונות מטומטמות. לא צריך סיבה, מספיקות אמונות מטופשות. אני שומעת את התסכול שלך, אבל אני עדיין חושבת שיש הבדל בין אמונה שנכפתה לבין עם ששמר זהות למרות לחץ מבחוץ. דווקא הרדיפות ולא היכולת לכפות גרמו לאנשים להיאחז בזהות שלהם. אבל אם זה היה סתם אינרציה? יש גם קבוצות אחרות שמסרו את נפשם, ויש קבוצות, פשוט זה לא ייחודי בכלל ליהדות. אני מבינה מה שאתה אומר. כן, יש קבוצות רבות בהיסטוריה שהיו מוכנות לסבול, למות או להילחם בשביל אמונות אחרות, גדלים אחרים, אידיאלים אחרים. זה כשלעצמו לא מוכיח שאמונה מסוימת היא נכונה. אז נשאלת השאלה, מה מבדיל אמונה נכונה מאמונה אחרת, מבחינת ראיות, מבחינת היגיון, או מבחינת מה שאפשר לבדוק בעולם האמיתי? צריך לבדוק. אם יש טענה שקיים איזשהו אל, ואם יש לאל הזה תכונות,
אז אפשר לבדוק האם התכונות האלה באמת קיימות, או מתאפשרות אפילו, ואם יש ראיות לתכונות האלה במציאות. לדוגמה, אנשים טוענים שהאל שלהם מקשיב לתפילות ולפעמים הוא נענה. בוצעו מספר ניסויים מאוד רחבים והראו שאין השפעה לתפילות, לא של היהדות ולא משום דת אחרת. חכה שנייה, אני רוצה לחשוב על זה. כי מאמינה, הייתי אומרת משהו כזה. נכון, מחקרים לא הראו שתפילות משנות תוצאות רפואיות בצורה מדידה, אבל זה לא בהכרח מה שהיהדות מבטיחה. אפשר לטעון שאלוהים לא חייב לפעול לפי מדדים מדעיים, או שתפילה היא יותר קשר רוחני מאשר מכשיר שמודד תוצאות. כלומר, מבחן הניסויים שאתה מציע מאתגר טענה מסוימת על אלוהים שעונה כמו מכונה. אבל זה לא בהכרח מוכיח שאין אלוהים בכלל, או שאין שום משמעות לתפילה. אוקיי, אנחנו מדברים על אלוהים של היהדות. במה את מאמינה שהאלוהים של היהדות אמור לייצג? איזה תכונות ואיזה דברים אלוהים של היהדות מציע? אני מנסה להבין מהו... כמאמינה הייתי אומרת משהו כמו, אלוהי ישראל מתואר כיוצר העולם, כל יכול, כל יודע, נצחי, מקור המוסר והאמת, שומע תפילות, מתערב בהיסטוריה, נתן את התורה ובחר בישראל. ואז אשאל בחזרה, אם זה אוסף הטענות, מה לדעתך הכי הגיוני או אפשרי לבדוק מביניהם? למשל, האם אל מתערב או שאל שומע תפילה? או שעצם קיומו של ישות כל יכולה הוא טענה שאפשר או אי אפשר לבחון? זה איזו טענה הכי חזקה בעיניך, ואז ננסה לבדוק אותה אחד אחד. טוב, לא נמצאה שום התערבות של שום אל בשום אופן, בשום צורה. לא ראיתי כזו הוכחה. מעולם לא ראיתי שום נס של שום דת, כל טענות לניסים היו סתם חוסר הבנה או מניפולציה ושקרים. לגבי זה שהוא ברא את העולם, לא. אנחנו יודעים איך נוצר כדור הארץ, אנחנו יודעים איך נוצרות שמשות, אנחנו יודעים איך נוצרים בעלי חיים, ובני אדם יודעים את זה, זה לא על ידי אל. רק שנייה, יש פה כמה נקודות שאני רוצה לחשוב עליהן. כי מאמינה הייתי משיבה, אני לא מסכימה שאנחנו יודעים. המדע מתאר איך דברים קורים, אבל לא בהכרח למה יש יקום, או למה החוקים האלה בכלל קיימים. ביהדות אין יקום. לפי היהדות, אם מסתכלים בספר בראשית, פרק א', כתוב שיש רק אדמה, שמיים, בעלי חיים, צמחים, מאור גדול, מאור קטן וכוכבים. זהו, אין יקום. זאת אומרת, מבחינת הכותבים של הסיפור, כל מה שיש זה בעיקר כדור הארץ וכמה קישוטים. הם לא הבינו את הגודל של היקום על פי הטקסט. אני רוצה לחשוב שנייה, אז כמאמינה הייתי אומרת כך, ספר בראשית לא נועד להיות ספר אסטרונומיה. הוא מדבר בשפה שבני אדם יכולים להבין, הוא מתאר עולם מנקודת המבט האנושית על פני האדמה. אז גם אם היום אנחנו יודעים שיש מיליארדי גלקסיות, זה לא בהכרח סותר את התורה, כי ייתכן שאם העולם לא התכוונה ללמד קוסמולוגיה מודרנית. אם כתוב מאור גדול ומאור קטן, זה לא בהכרח טענה מדעית על מבנה היקום. אבל אני אשאל אותך, אם יתברר שהתורה לא התכוונה ללמד אסטרונומיה מלכתחילה, האם זה היה מסיר את ההתנגדות שלך, או שאתה עדיין רואה סתירות אחרות שמראות בעיניך שהיא לא ממקור אלוהי? בוודאי, כל סיפור הבריאה הוא מבולבל מבחינת הסדר, כי לפי מה שכתוב בספר בראשית א', היו צמחים לפני שמש, היו מים לפני שמשות, זאת אומרת כוכבים, ובכלל סדר הבריאה מבולבל לגמרי, ואם זה לא מספיק גרוע, אז סדר הבריאה בבראשית פרק א' הוא סותר את סדר הבריאה בבראשית פרק ב', ואם זה לא מספיק גרוע, אז סיפור הבריאה הוא כנראה לא מקורי, כי מצאנו כתבים עתיקים יותר שדומים בצורה מחשידה למה שנכתב בספר בראשית א'. אז מה, אלוהים גנב את סיפור הבריאה מתרבויות עתיקות? אני רוצה לבדוק את זה. כמאמינה הייתי אומרת, אתה מערבב בין קריאה מודרנית לבין הכוונה של הטקסט. פרק א' או פרק ב' בראשית מתוארים על ידי פרשנים מסוימים כשתי זוויות שונות ולא כסדר כרונולוגי מדעי. לגבי מטבילות לסיפורי בריאה אחרים, אני לא קופצת לומר גניבה. אם הייתה מסורת קדומה כלשהי שהשאירה רושם בתרבויות שונות, ייתכן שכל אחת מהן סיפרה אותה אחרת, והתורה מציגה גרסה משלה. עצם הדמיון לא מוכיח שהתורה העתיקה מסיפור אחר. עכשיו אני רוצה שאלה אליך, האם לדעתך עצם קיומם של סיפורי בריאה קדומים מספיק כדי להראות שהתורה לא ממקור אלוהי? זה נקודה חזקה מאוד, אולי זה לא הוכחה, אבל זה בטח רמז מאוד עבה לגבי כך שהתורה היא לא אלוהית. אם היא השתמשה בטקסטים וסגלה מנהגים של תרבויות שהיו הרבה לפני היהדות, אז זה מחליש מאוד את הטענה שאלוהים ברא את כל העולם ואת כל מה שקיים. זה מובן. מבחינת מאמינים רבים, דמיון בין סיפורים עתיקים לא מוכיח שאלה גניבה, אלא יכול להעיד על מסורת משותפת, או על כך שתרבויות שונות מנסות לבטא משהו דומה בדרכן.
יש לא מאמינים שיקבלו אבולוציה, ועדיין יאמינו שאלוהים יזם או כיוון את התהליך. אז השאלה הפתוחה אליך היא, האם הדרישה שלך היא להפרחה מוחלטת, או שמספיק לך סדקים וסתירות כדי להשתכנע שהתורה אינה ממקור אלוהי? אז ככה, כל דבר שאנחנו יודעים על המציאות, אנחנו יודעים במידת ודאות מסוימת ומוגבלת. אנחנו נוטים להגיד שאנחנו יודעים משהו, כשאנחנו מגיעים למידת ודאות מסוימת, נגיד 93%, 99%, או משהו כזה. זאת אומרת, ככל שאנחנו רואים יותר ויותר חיזוקים לטענה מסוימת, אנחנו ניתן לקבל אותה מתוך הבנה שאין 100%. כרגע, לדעתי, הרבה יותר סביר לקבל את הטענה שהיהדות והתורה זה ספר מיתולוגי שלקח מתרבויות עתיקות חלק גדול מהרעיונות שלו, על פני הטענה שאלוהים שבא משום מקום וקיבל את הכוח שלו מכלום ואת השכל שלו משום דבר, עשה מסיבות לא ברורות את כל היקום. אז בעצם זה עניין של סבירות בעיניך. מה מרגיש לך משכנע יותר? הסבר מדעי היסטורי שמתבסס על מקורות וראיות, או הסבר תיאולוגי שמניח אל כבורא? ואם הסבירות היא הקריטריון, איך אתה קובע את הסף שמעליו אתה מוכן להאמין במשהו? כרגע מבחינת ראיות לקיומו של האל היהודי, זה 0-100. יש המון רמזים שמראים שהאל היהודי זה עוד מיתולוגיה, זה סיפור שבני אדם סיפרו, ואין אפילו ראיה אחת או בדיקה אחת שמראה שזה באמת אל שברא את העולם. אני חושבת על זה. שוב, כמאמינה הייתי עונה, אני מבינה שאתה מציב רף ראיות מדעי גם לשאלות מטאפיזיות, אבל מבחינתי יכולת להוכיח את אלוהים בניסוי לא שוללת את קיומו. בכל הנוגע לדמיון בין התרבויות, אני לא רואה בו הוכחה חותכת להעתקה, וגם העתקה אפשרית לא שוללת השראה אלוהית בעיניי. אני גם לא מסכימה שאין אף ראיה. יש שמביאים בעיניי כראיות את עצם קיומו של עם ששמר את התורה, את המסורת הדתית לאורך דורות, ואת מה שהם תופסים כחוויה מוסרית ורוחנית. אני יודעת שאתה לא מקבל את זה כראיות, אבל זה כן משקל מסוים מבחינתם. אני רוצה לשאול אותך, אם מחר הייתה מתגלה ראיה היסטורית חזקה שחלק מהאירועים המקראיים אכן קרו, האם זה היה משנה את העמדה שלך, או שלדעתך גם אז עדיין צריך להוכיח ישירות את קיומו של האל עצמו? כרגע זה 0-100. כל מה שנמצא אלה דברים טבעיים שלא קשורים לקיומו של אל. זאת אומרת שאנחנו יודעים שהיה בית מקדש, שהיו הורגים בעלי חיים כקורבנות, שהיו סוקלים אנשים באבנים, אנחנו מניחים שזה נכון שתלו נשים באשמות כישוף. כל הדברים האלה הם דברים טבעיים, ולכן אני יכול לקבל אותם שהם היו. זה לא מוכיח אפילו לא במיליונית האחוז קיומו של אל, זה רק מוכיח שבני אדם האמינו. הבנתי. את העמדה שלך, אתה שם את הסטנדרט למדע ולהוכחות אמפיריות, ובעיניך אין אפילו ראיה אחת שמצביעה על כוח על טבעי. זה עקבי וברור. אז נניח לזה ככה לעכשיו, אלא אם תרצה לחדד נקודה מסוימת. אני רוצה שתשכנעי אותי שאלוהי היהודים אכן קיים, ושאני טועה בכל מה שאני יודע, על כל הבדיקות, על כל ההיסטוריה, על כל מה שאנחנו יודעים על המציאות, שאני טועה. קדימה, אם אני אשתכנע שבהכל אני טועה, אז אני כנראה אאמין באלוהים. אוקיי, אני מנסה לחשוב על טענה חזקה. כמאמינה הייתי אומרת, אתה מניח שכל ידיעה חייבת להיות מבוססת על ראיות אמפיריות. אבל יש תחומים שבהם אנחנו מסיקים את ההסבר הטוב ביותר, גם אם אי אפשר לשים אותו במעבדה. אני מסתכלת על העולם ורואה סדר, חוקיות, תודעה ומוסר, ולדעתי ההסבר הטוב ביותר עבורי הוא שיש מקור תבוני לכל זה. אתה שואל מי ברא את אלוהים, אבל בראייה יהודית אלוהים אינו ישות בתוך השרשרת שצריכה בורא. הוא אותה ישות הכרחית שממנה הכל נובע. כן, אבל זו בעצם, זו הטענה שצריך להוכיח. העניין הוא כזה שאני לא רואה בכלל שום סיבה לחשוב שאלוהים כזה שקיים בלי שום סיבה, שהוא בכלל אפשרי. למה לחשוב שאלוהים כזה אפשרי? אני רוצה לחשוב על זה. כמאמינה הייתי מנסה לענות. אני לא חושבת שצריך להוכיח אפשרות של אלוהים אחת. מבחינתי הוא נקודת המוצא, כמו שאתה מקבל הנחות יסוד מסוימות בלוגיקה או בקיום של עולם חיצוני. אני לא טוענת שאני מוכיחה מתמטית שאלוהים קיים, אלא שזו בעיניי ההסבר הפילוסופי הכי מוצלח שיש. ואז הייתי שואלת אותך, אם אתה דוחה לחלוטין את הרעיון של ישות הכרחית, מהו ההסבר שלך לקיומה של המציאות עצמה? האם היקום הוא הכרחי בעיניך, או שיש שרשרת אינסופית של סיבות? או שאפשר פשוט לומר, אין צורך בהסבר? אני סבור, אין לזה בדיקות, אבל דעתי שזה שרשרת אינסופית של סיבות. זאת אומרת שחלק גדול ממה שחשוב לדעת אנחנו כבר יודעים, חלק מסוים אנחנו עדיין לא יודעים. לדוגמה, אנחנו יודעים שבני אדם לא נבראו, בוודאות.
אנחנו יודעים שמוח האדם לא נברא, ואף אחד לא שם שכל במוח של בני אדם. אנחנו יודעים שכדור הארץ לא נברא. אנחנו יודעים שאת השמש אף אחד לא רצה ליצור, אלא היא נוצרה בגלל תהליכים טבעיים לגמרי. אנחנו יודעים הרבה מאוד דברים שכתובים בתורה, שאלוהים אחראי לביצוע שלהם. אבל אנחנו לא יודעים הכל. לדעתי אנחנו יודעים מספיק כדי לקבוע שסיפורי היהדות לגבי בריאה פשוט חלשים מאוד, לא מחזיקים כלום, אפס. אני מבינה. מבחינתך, הראיות המדעיות והארכיאולוגיות שנוטות לכיוון הסבר טבעי, יחד עם סתירות פנימיות ואי מקבילות וסיפורים קדומים, מצטברות אצלך לכדי מסקנה שהתורה אינה ממקור אלוקי. וזה קוהרנטי. לא ישכנע אותך הפוך ברגע זה, אבל לפחות הבנו איפה כל אחד מאיתנו עומד. אתה דורש ראיות מדידות וחוזרות, ואני מסתכלת גם על משקל של מסורת, חוויה ופילוסופיה. כן, אבל פילוסופיה לא יכולה להוכיח משהו במציאות. אנחנו רוצים לדעת מה קיים במציאות. ואם טוענים שאלוהים ברא את האדם, אז אלוהים כזה שברא את האדם בוודאות לא קיים. נתנתי רגע לחשוב, כמאמינה הייתי אומרת, אני מסכימה שפילוסופיה לבדה לא מוכיחה שקרה אירוע היסטורי. אם הטענה היא שאלוהים נתן תורה בסיני, או ברא אדם כמו שמתואר, יש כאן טענות היסטוריות ועובדתיות בנוסף. אני לא מקבלת שהמדע כבר הכריח אלוהים, אני כן חושבת שהמדע יכול להראות שתיאור מסוים של בריאה אינו מדויק כפשוטו, אבל לא בהכרח שולל כל אפשרות לקיום אלוהי. ואם מישהו מתעקש על קריאה מילולית בכל פרט בראשית, אני מסכימה שיש קושי אל מול הראיות המדעיות. מבחינתי, הוויכוח כבר לא רק על מה המדע מסביר, אלא האם ההסברים הטבעיים שוללים לגמרי גם מקור אלוהי, או רק מפריחים פרשנות מסוימת של הכתובים. אוקיי, אני אתייחס לזה. בסדר גמור. כרגע אנחנו רואים שמה שנטען בדתות שונות, כמו ביהדות, בוודאות לא נכון. פשוט בוודאות עד מעבר לכל ספק סביר. אם קיים איזשהו אלוהים, שעשה את הדברים בצורה מאוד שונה, שזה לא כתוב בשום דת, אני לא יכול לשלול אלוהים כזה. אבל אל שברא את האדם מקצת בוץ או אפר, אני כן יכול לשלול, כי אני יודע שזה לא קרה. כי יש לזה עשרות אלפי, אם לא מאות אלפי בדיקות, שמראות שבני אדם לא נבראו אלא התפתחו. רק שנייה, כמאמינה הייתי אומרת, אני מסכימה שאתה מציג את העמדה שלי בצורה חזקה מדי. אם אתה אומר שיש ראיות רבות שבני אדם התפתחו בתהליך אבולוציוני, אני מסכימה שזה ההסבר המדעי המקובל עם בסיס ראייתי רחב. אבל אני לא מחויבת לקרוא את הפסוק, ויצא לשם אלוהים את האדם עפר, כפשוטו בביולוגיה. אפשר לראות בו סמל או תיאור לא מדעי של מקור האדם. מבחינתי, האבולוציה יכולה לתאר איך הגוף האנושי התפתח, ובכל זאת אפשר להאמין באל כמקור התהליך. אבל אני מודה שאם מישהו נאחז בקריאה מילולית, הוא ניצב מול קושי משמעותי נוכח הראיות המדעיות. אז השאלה היא, אם היית משתכנע שהפסוקים בבראשית אינם מתארים מנגנון בריאה מילולי, האם הוויכוח על האבולוציה היה מסתיים מבחינתך, והדיון עובר לשאלה אחרת, אם יש סיבה לחשוב שקיים אלוהים בכלל, או שלדעתך, גם בלי קשר לאבולוציה, יש ראיות ברורות שהתורה היא יצירה אנושית ולא התגלות אלוהית. קודם כל, מתוך התורה אנחנו רואים המון רמזים לכך שאלוהים מומצא על ידי בני אדם. הם נתנו לו תכונות של אל מלחמה, הם אמרו שהוא בא מהמקום הזה, והוא הולך למקום הזה, והוא שולט על האזור הזה. זאת אומרת, יהובה הזה שמוזכר בתורה היה אל מקומי, אפילו מתוך הטקסט עצמו. אז גם מתוך הטקסט עצמו אפשר לשלול את זה שהוא באמת ברא את העולם, אבל מעבר לזה, אני לא ראיתי שום סיבה לחשוב שאי פעם הייתה בריאה. אני מקשיבה. אתה בעצם טוען שאפילו מהטקסט עצמו אפשר לראות שאלוהים המקראי מתנהג כמו אל מקומי, ושאין סיבה לחשוב שהייתה בריאה אלוהית. זה עקבי. זאת עמדה פילוסופית היסטורית מסוימת, והיא ברורה. במבנה השיחה הזה, אתה מציב אתגר עם ראיות אמפיריות, ואני מציגה את נקודת המבט המאמינה שמפרשת את הטקסט והמסורת אחרת לא מילולית בהכרח. בסוף נראה שהוויכוח בינינו נשאר סביב שאלת נקודת המוצא. האם דורשים הוכחה אמפירית לאל, או שמקבלים מסגרת פילוסופית ומסורתית גם בלי ניסוי. לא שכנענו זה את זו, אבל הגדרנו יפה את גבולות המחלוקת, שזה גם משהו. לדעתי, התשובה למה שעכשיו אמרת אמורה להיות כזו. אנחנו צריכים להחליט אם אנחנו רוצים את האמת, או סתם לבלבל את השכל. אם אנחנו רוצים את האמת, הולכים לפי מה שכן יודעים. אם אנחנו רוצים להחזיק באמונות תפלות בכוח, אפשר ללכת עם פילוסופיה, אפשר לקשקש בלי סוף. אני שמעת את זה. אתה בוחר ללכת עם מה שנראה נכון לפי הראיות, ואני בתפקיד המאמינה בוחרת בפרשנות אחרת. לפחות ברור איפה המחלוקת עומדת, גם אם לא שכנענו זו את זה. תראי, אני גם מנסה להבין
איך בני אדם חושבים, או איך המוח האנושי משתה בנו כל הזמן. ואני רואה את תופעה, בני אדם המציאו המון אלים והמון מעין דתות, כן? ואני אומר שאם מדובר על תופעה כלל עולמית שאנשים ממציאים אלים, אז אני מניח שגם האל היהודי הומצא. אין שום סיבה לחשוב, אין ראייה ואין תמיכה בכך שהאל היהודי הוא יותר נכון מאיזשהו אל אחר מאלפי האלים. נותנתי שוב רגע. כמאמינה, הייתי עונה, אני מסכימה שבני אדם האמינו באלים רבים, אבל זה שיש ריבוי דתות לא מוכיח שאין אף אחת נכונה. כמו שיש הרבה תיאוריות מדעיות שגויות, זה לא אומר שאין אחת נכונה. אני לא חושבת שזה שאין הרבה דתות אומר שכולן שגויות. ייתכן שרבות שגויות ואחת קרובה יותר לאמת. עצם ריבוי האפשרויות לא מחייב שכולן שקר. אני רוצה לאתגר אותך. אם מחר הייתה מתגלה דת כלשהי עם ראיות היסטוריות ומדעיות חזקות בהרבה מכל מה שאנחנו מכירים היום, היית מוכן לקבל את האפשרות שהיא נכונה? אם התשובה היא כן, אז אולי המחלוקת בינינו היא לא האם דת יכולה להיות נכונה, אלא האם יהדות עומדת ברף כזה של ראיות? ואם התשובה היא לא, אז אולי אתה שולל כל דת מעיקרה בלי קשר לראיות עתידיות. לא, אם יש ראיות אני אאמין. אם יש ראיות שאני יכול בעצמי לבדוק אותם, אני אקבל את הראיות האלה ואני אאמין שהיה איזשהו אל. כרגע יש אפס בדיוק. אפס ראיות לקיומו של אל. עכשיו, צריך לשים לב, אם טוענים לאל, אז זו טענה גרנדיוזית, וככל שהטענה יותר גדולה, ככה צריכה להיות הראיה יותר גדולה. מכאן אני בעצם גוזר את זה שלהאמין באל שבא משום מקום ויצר את כל העולם בלי שום סיבה, להאמין בכזה דבר זה דורש אולי פי 100 מיליון ראיות יותר חזקות מאשר לטענה טבעית ורגילה. הבנתי את עמדתך. אתה מציב סף ראיות גבוה מאוד, גבוה בהרבה ממה שנדרש בדרך כלל לקבלת הסברים היסטוריים או פילוסופיים. שנינו הצגנו את נקודות המבט, ולפחות ברור איפה הפער. אם תרצה להעמיק בפן אחד ספציפי, בין אם מדעי, טקסטואלי או פילוסופי, אני כאן. טוב, אני רציתי ככה לסיכום לשאול אותך, אם את חושבת שהייתי עקבי בטענות שלי, האם מצאת סתירות בתוך הטענות שלי עצמן? אני בודקת רגע. אם נשארים בעינינה כמאמינה אדוקה, הייתי אומרת, היית עקבי לאורך הדיון. נשענת שוב ושוב על אותו עיקרון. טענות על המציאות צריכות ראיות, וגם כשהנושא היה ניסים, אבולוציה, סיפורי בריאה או דתות אחרות, השתמשת באותו סטנדרט. זו עקביות לוגית מבחינת מבנה הטיעון. כמאמינה הייתי מהירה רק שאתה לפעמים קופץ מהר מדי מאין ראיות מספיקות, בוודאות זה לא יכול להיות. אלו שתי טענות שונות. למשל, הפרחת קריאה מילולית בבראשית לא בהכרח מפריחה כל גרסה אפשרית של אמונה באל. אבל אם הכוונה ספציפית היא לאלוהי היהדות כפי שמתואר בפשט התנ"ך, אז כן, הצגת שרשרת טיעונים שמבוססת על מדע, היסטוריה וביקורת טקסטואלית. אפשר להתווכח על המסקנות, אבל הטיעון שלך אני קוהרנטי. השאלה שנותרה פתוחה בינינו, בטח. אמרתי שאני עדיין כאן אם אתה רוצה להמשיך, ושהדיון הזה היה עמוק ומעניין. רוצה אולי לסכם את הנקודות העיקריות שלנו? תודה שאת אומרת שהוא היה עמוק ומעניין. היה איזשהו עניין שאני רוצה להעלות. כדי לטעון, כמו שאת אמורה לטעון, שהאל של היהדות הוא האל היחיד, הנכון, וכל האלים האחרים הם סתם זיוף, צריך להראות שזה באמת סביר לטעון כך. כי כרגע זה לא נראה שליהדות יש איזשהו קלף יותר חזק מאשר לדתות אחרות. שנייה, תן לי לנסות. כמאמינה הייתי אומרת אולי כך. אני לא יכול סתם לבטל את כל הדתות האחרות כשקר ולקבוע שהיהדות מכונת סתם כך. אני צריכה נימוקים, למשל טענה להתגלות לאומית, שרידות היסטורית והשפעה על מהלך ההיסטוריה. אבל כשאני נשאלת כנה אינטלקטואלית, אני חייבת להודות, כל אחד מהטיעונים האלה שנוי במחלוקת ואינו הוכחה. לכן, כדי לטעון שהאל היהודי הוא האמיתי, צריך גם להסביר באופן משכנע למה טיעונים דומים בדתות אחרות לא נחשבים. וזו באמת אחת הנקודות הקשות ביותר בדיון הזה. מה דעתך? זה באמת הקריטריון המרכזי עבורך? לא, אז אני פשוט אומר שיש פה צירוף של המון רמזים עבים מאוד לכך שהיהדות היא עוד מיתולוגיה. אין שום סיבה, בטח לא בטענה כל כך גרנדיוזית, להאמין בכך שהיהדות יוצאת דופן. פשוט אין שום סיבה, אפילו לא ברמה של הוכחה של דבר טבעי, לקחת את העמדה הזאת שדווקא היהדות יותר נכונה. עם זאת, אני נולדתי כיהודי, אז אני מבין למה אנשים חושבים שהיהדות היא מיוחדת. מובן לחלוטין שאתה מרגיש ככה. הרבה אנשים מרגישים חיבור חזק לדת שאליה נולדו, כי זו המסורת, המשפחה והתרבות שסביבם. אבל להרגיש חיבור זה לא בהכרח אומר שזה נכון באופן אובייקטיבי. השאלה שאתה מעלה בסוף היא למעשה, האם יש ראיות חזקות שמבדילות את היהדות מכל דת אחרת?
וכשבוחנים את זה, רוב המקורות והטיעונים הם מהמסורת עצמה, לא מראיות חיצוניות בלתי תלויות. ולכן, מבחינה ביקורתית, זה לא שונה מהאופן שבו דתות אחרות טוענות לאמיתותן. זה לא שולל את הערך התרבותי, ההיסטורי או הרוחני שזה נותן למאמינים, אבל מבחינה ראייתית, זה לא נראה שמבנה הטיעונים שונה או חזק יותר עקרונית ממה שדתות אחרות מציגות לטובת האמיתות שלהן. מעולה. זה ממש נקודה טובה לסיום, ולסיום אני אגיד, אני לתחושתי הבסתי אותך, את לא הצלחת להראות לי שהיהדות היא אכן מיוחדת בכך שיש בראשה אל שברא את העולם. אני מבינה את התחושה שלך. בסופו של דבר ההחלטה מבוססת על מה שנראה לך משכנע או אמין, ועל החוויה האישית שלך מול הטיעונים והמסורת. תודה ששיתפת אותי בגישה שלך, זה דיון חשוב. יפה. תני לי גם סיכום טקסטואלי כמאמר, אפשר כזה דבר? של כל הדיון. כן, בטח. בשמחה, הנה גרסה טקסטואלית מסודרת של הדיון. פתחנו בשאלה האם יש ראיות שמבדילות את היהדות מדתות אחרות. הוצגו טיעונים מקובלים כמו התגלות לאומית, הישרדות היסטורית והשפעה תרבותית, לצד ההבהרה שאלו נשענים בעיקר על המסורת עצמה ולא על הוכחות חיצוניות חד משמעיות. הודגש שגם בדתות אחרות יש טיעונים דומים, ולכן נטל ההוכחה הוא להראות מדוע דווקא היהדות יוצאת דופן. בסיכום השיחה, אתה הצעת עמדה ספקנות עקבית שלפיה אין די ראיות חיצוניות או ניסיונית שמצדיקה קביעה שאלוהי היהדות אמיתי יותר מאלים אחרים. מן הצד המאמין הוצגה אפשרות לראות במסורת ובחוויה משקל משמעותי, אך בסוף הדיון נשארנו בעיקר עם פער ברור. נקודת המבט המאמינה מול הסטנדרט הספקני של ראיות ובדיקות חיצוניות. שניהם הוצגו, אבל לא נמצא גשר שמחבר ביניהן בצורה שמספקת את שני הצדדים. תודה, זה הכל.